בו בקאמה דף מ"ב אנחנו מתחילים אחרי אמצע העמוד הקודם. תונו רבוננו בעל השור נקי, כך נאמר בפרשת שור תם. רבי אליעזר אומר נקי מחצי כופר. זאת אומרת שלמרות ששור מועד שור רגע דם, הבעלים משלמים כופר שלם. אז אפשר היה לחשוב ששור תם שהעמיד את הבעלים ישלמו חצי כופר. קומש מלון שהוא פטור, <coughs> אמר לו רבי עקיבא, והלא עולם היה אהב מיניה שהוא ישלם. והלא הוא עצמו אין משתלם אלא מגופו. ואם הורגים את השור, איך אתה רוצה שהבעלים ישלם? אביהו הוא לבית דין וישלם לך. אמר לו רבי אליעזר, כך אני בעיניך שדיני בזה שחייב מיתה, בשור שממיתים אותו בפועל? לא. אין דיני אלא כשהמית את האדם על פי יד אחד. או על פי בעלים, ששם אפשר היה לחשוב שכיוון שלא ממיתים את השור, יגבו ממנו, מהערך של השור, דמי חצי כופר, קומה השמנה, שלא. אז הגמרא שואלת, על פי בעלים, מודה בקנסו, עונה הגמרא, כסבה כופרה כפרה, אז אולי צריך לשלם כפרה. אז האמת היא שזה תירוץ קצת יותר חלש. כיוון שעל פי עד אחד, בדרך כלל ממון מחייבים על פי שני עדים. תניה אידך. אמר לו רבי אליעזר, עקיבא, כך אני בעיניך שדיני בזה שחייב מיתה. לא דיברתי אלא במקרה, אין דיני אלא ומתכוון להרוג את הבהמה והרג את האדם. שבמקרה כזה לא הורגים את השור. או שהוא מתכוון למצרי והרג ישראל, לנפלים והרג בן קיימא. שאז השור לא במיתה, פה היה סקדתך ששלם חצי כופר. קומה שמנן הוא בעל השור המקיף, וזה תירוץ הרבה יותר טוב, זה ממש דוגמה שאין ממיתים את השור. היי hey, אמר לי אישה. האם את התירוץ החלש יותר, למקרה שמודה על פי עצמו את אחד, או את התירוץ הטוב יותר, במקרה שהוא התכוון לזה והרג את זה. רב כהנא משמי דרוב ואמר, מתכוון אמר לי אישה. רב תביאו ממשמי דרוב ואמר, המית אמר לי אישה. כך הם נחלקו מה רוב ואמר. רב כהנא משמעיל הרוב אמר מתכוון אמר ליה לצייד ששולט דגים אל הים משכך רב רבה הוא מוצא דגים גדולים שקיל זוטרשקיל קודם כל הוא אמר לו תראו תירוץ הטוב אחר כך הוא מצא עוד תירוץ קצת פחות טוב גם אותו אמר תביאו ואמר שזה התירוץ החלש משל לצייד ששולט דגים אל הים משכך זוטרשקיל אחר כך משכך רב ואין לו מקום בכלים להכניס את כולם, שדיזוטרר זורק אותם ושקיל רב רב. תניה אידך, בעל השור נקי, רבי יוסי הגלילי אומר, נקי מדמי ולדות. שאנחנו יודעים שאם שני אנשים רבו ביניהם, ומה קרה, מישהו הכה את האישה ויצאו ילדיה, אז אנחנו אומרים שאנוש יענש, הוא צריך לשלם כאשר השית עליו בעל לאישה, אבל בתנאי שלא יהיה אסון. אבל אם יש אסון והוא חייב מיטה, הוא לא משלם דמי ולדות. בכל אופן, אז אדם שמזיק חייב לשלם דמי ולדות. שור שיגח אישה לא ישלם, הבעלים של השור לא ישלם דמי ולדות. אמר לו רבי עקיבא, הרי הוא אומר, כי ינצו אנשים, אז כבר שם אתה לומד אנשים ולא שברים. אז לא צריך פסוק בעל השור נקי. שואל את הגמרא שפירקה, אמר רבי עקיבא, מה רבי יוסי יגליל יענה? אמר אבו לבריילר אבידי, איץ תרחסק לדעתך מיני אנשים ולא שברים הדומים לאנשים. זאת אומרת, מה אנשים הם נחשבים מועדים? אף שברים הם מועדים ולכן זה המקרה הדומה לאנשים. ואז התורה מלמדת שדווקא אנשים משלמים דמי ולדות אבל שברים מועדים לא משלמים. אבל תם שלא נתמעט מהפסוק הזה, אולי מחייב. לכן כתב החמונה והלשון הקי דפתור. אומר עובר רוב המאוד מתפלא על התירוץ הזה, ואומר מה, היה, מה הייתי חושב? ששור מועד פטור מלשלם בני ולדות, ושור תם כן? מה? יציבה והרה, וגיורה בשמי שמיא, זה משל כזה, שאנשים אומרים, זה שהוא תושב המקום, הוא יהיה זרוק בקרקע, והגר שהוא חדש פה, הוא יהיה בשמי שמיא? זאת אומרת, המועד פטור מלשלם, והטעם יהיה חייב לשלם. אלא מערוב הייצטריך, סק אל מיני אנשים, למעט שברים הדומים לאנשים, מה הכוונה? מה אנשים מועדים? אף שברים מועדים. ואם שור תם, סליחה, ואם שור מועד שהזיק פטרו מדמי ולדות, קל וחומר לתמין דה פטרי. כך אני הייתי חושב. הדר כתבך המון לבעל השור נקי ללמד אותי שתם הוא זה שפטור מדמי ולדות, אבל מועד באמת חייב מדמי ולדות. אמר לו אביה, אז אתה אומר חידוש. אתה יוצא כאן עכשיו, שלפי דברי רובע האלה, בא השור נקי בא ללמד חיוב של מועד בדמי ולדות. אז אמר לו אביה, אלא אתה את גם מבושת? נא מלא ימי אחי. אחי. איך אנחנו יודעים ששור שהזיק פטור מבושת? כי כתוב, כי נצור, אנשים יחדיו, ושלחה שאת האחד. אז, והחזיקה במבושיו. שמה כתוב בקצות ההתקפה שהיא משלמת דמי בושת. אז אתה אומר אנשים ולא שברים. אז שברים פטורים מבושת. אז בוא תדרוש אותו דבר. אנשים ולא שברים הדומים לאנשים מה אנשים מועדים. אף שברים מועדים. וקל וחומר לתמים דה פטרה מבושת. ואחר כך הדר כתב החמון אל בעל השור נקי. ששור טל פטור מבושת ומועד יהיה חייב בבושת. כך נגיד. וחיתם מאוחנה ובאמת רבי ישראל גלילי כך גם ידרוש לגבי בושת. יחליטנה בלשון רבי יוסי הגליל אומר פטור מדמי ולדות ומבושת ומה שאין כישור מועט חייב מדמי ולדות וגם בבושת ודאי שלא לומדים ככה אלא הגמרא חוזרת בעל אביי עברו דאמרת דאמר, ערוויה הוא כך עוד פעם אנחנו באים לענות למה אתה צריך את הפסוק מדמי ולדות את הפסוק בלשון הקיר למעט מדמי ולדות הרי אנחנו כבר יודעים כי כתוב בחיוב לדות כתוב כי ינצו אנשים ולא שברים אז הבעיה ברוב ודמות הרוואי הוא אנשים, כשהם רבים אחד עם השני, אז אם אין אסון באישה, אנחנו אומרים, ייענשו וישלמו את דמי הוולדות. אבל אם יש אסון באישה, אם האישה נהרגה, אז לא ייענשו. מה הכוונה? כי כיוון שהמכה חייב מיתה, אז הוא לא משלם דמי וולדות, זה כל מיני בן רע אז דווקא כשנהרגה האישה, על ידי האנשים, אז אנחנו אומרים פתור, אבל ולא בשברים, אם שור ייגח את האישה עד האף אגב יש אסון, יענשו יצטרכו לשלם את דמי הוולדות. לכן הדר כתב רחמון בעל השור נקי, שבאמת בשור טעם הוא פתור מלשלם דמי ולדות. מה תקיף לו לא רב אדברה, עטו באסון טליה מילתא? בכוונת טליה מילתא, רב אדברה הוא סובר כמו השיטה. שמי שנתכוון להרוג את זה, רק את רצה לתת מכה לחברו, ובטעות נתן מכה לאישה, הוא פטור ממיתה. ובמקרה כזה הוא כן יהיה חייב ממון גם אם יהיה אסון באישה. והוא לא סובר את הדרשה שהגמרא הביאה למעלה, שכל פעם שיש מכה של ממיתה, בין אם זה בשוגג, בין אם זה במזיד, בין אם זה דרך ירידה, בין אם זה דרך עלייה, תמיד פטורים מממון. הוא לא סובר ככה, אלא הוא סובר שרק אם יש מיתה בפועל, פטורים מממון. אז אם כן, אלא מערבה דברה ב... ככה נדרוש. אנשים כי נתכוונו זה לזה ולא לאישה, אף אגב שיש אסון באישה יענשו, אבל כי נתכוונו לאישה עצמה, אם רצו להכות אותה, וחס ושלום קרה אסון והיא מתה, לא יענשו. אבל ולא שברים. שהשברים אפילו נתכוונו לאישה עצמה, יענשו. וישלמו דמי ולדות, כתב הרחמון לבעל השור נקי, שבעל השור פטור דפטירא בדמי ולדות. וכן כי אתא רב חגי מדרום, אתא והיית מתנית ביודעי, מפורשת כבוסי דרבא דבראבה, ללמד שאפילו שכשהשור התכוון לאישה, יסא כדעתו, שהוא יהיה חייב לשלם דמי ולדות, כל משמע לא בעל השור נקי. תמיה אידך, דרשה שלישית, כבר באה לשון נקי, רבי עקיבא אומר, נקי מדמי אבל. אז כאן בדף שלנו היום למדנו שרב אלעזר אמר נקי מחצי כופר, רבי סגלילי אמר נקי מדמי ולדות, ורבי עקיבא אומר נקי מדמי אבל, ובדף הקודם ראינו שיש נקי, הכוונה שהוא מפסיד את האור, נקי מהאור. טוב, שוטר נרע, רבי עקיבא פה דורש נקי מדמי אבל. למעלה כשרב אלעזר דרש נקי מחצי כופר, מה הקשה עליו רבי עקיבא? כאילו שאל אותו, מאיפה בכלל משלמים בשור? תא מגופו. הרי גופו הולך לסקילה, איך יגבו ממנו? אז שאתם אמר רב, רבי עקיבא לנפשי, שרבי עקיבא יקשה על עצמו. למה אתה צריך לפתור את השור מדמי עבד? והלא עצמו אין משתלם אלא מגופו, אביאור לבית דין משלם לך, כמו שהוא שאל על רב לזר. אומר רבי שמואל בר אביצו, כשקדם בעליו הוא שחטו. אז מה עוד התי מלהשתלם מנעימי הבשר? קומה שמנו הואיל וברקתו, לאו, אף אגב דשכתה לא להשתלם מנה. שותאמר האי, יחי. לרב אליעזר הנאמן, מה רבי עקיבא הקשה עליו? שיתרץ לרב אליעזר גם כן, מה זה הכוונה פטור מדמי כופר? למקרה שקטן משחטו, אמרת אמר האוכל הנאמן. אבל למה בכל אופן הוא שאל את רב אליעזר, וסבר דין מאית ליטליה, טעם מאחינד עדיף מאי, אולי יש לו תרוץ יותר טוב. שותאמר נו ונאמן אז באמת, אז למה רב עקיבא לא אמר את התירוץ הזה? ורבי אלעזר, למה אלישנלה שקדם משחתו? אמר לך, אטאם, שאנחנו מדברים על כופר. זאת אומרת, מה תירץ רב לזר, שהוא מדבר במקרה שהוא התכוון להרוג את הבהמה, והרג את האדם שהוא פטור ממיתה בפועל. אטאם הוא דנתכוון להרוג את הבהמה והרג את האדם דשור לאו ברקתו לאו כלל. אז אין בכלל חיוב מיתה, שכדעתך, מיניה, אני חייב. אי צריך לקרוא למיעוט שהוא פטור מחצי כופר. אבל לא חדמי קורא ברקתו לאווה. במקרה שהוא קדם ושוחטו, סוף כל סוף השור הזה הוא בר מיתה. לא צריך קרע, אף אגב דשכטי. ברור שהבעלים פטור מתשלום. טוב, אז אם ככה אנחנו דוחים, אז גם לרבי עקיבא נמי, ודאי אורכי אבה. רבי עקיבא שבא ודרש נקי מדמי עבד. אי אפשר להגיד למקרה שהוא קדם ושחט את השור. כי כיוון שהשור הוא בר קטולה, אז גם אם הוא קדם ושחט אותו לא יגבו משם. אז מה זה נקי מדמי עבד? אלא אמר רב אסי, אי בילתא מפי גברא רבא שמיע לאומנו רבסי ברב חנינא. סא כדעת החמינא. הואיל ואנחנו מכירים שרבי עקיבא אמר לנו חידוש גדול. הואיל ואמר רבי עקיבא אף תם שחבל באדם, ואדם חבל בו, אז משלם במותר, במה שהתם יותר מהאדם, נזק שלם. אז אם הוא משלם נזק שלם, אז הייתי אומר, משתלם אינם את דמי עבד, דמי עלייה. אף על פי שהשור עצמו הולך לסקילה, לש... והשור עצמו לא שווה, אבל אולי ישלם דמי נזק, דמי העבד, מהבית, מהכספת. כתב הרחמון על השור נקי. שואלת הגמרא, איך אתה חושב ככה? אמר לרב זיר אלה אסי, הרי ואותה ורבי עקיבא ליגזי נכון שרבי עקיבא אמר לנו למעלה חידוש עצום. ששור תם שחבל באדם משלם לזה כשלם, אבל הוא כבר עמעם את החידוש הזה. הוא שבר את כוח אגרופו לטניה, רבי עקיבא אומר, יכול לשלם מן העלייה. כשהוא מזיק לאדם. תלמוד לומר כי המשפט הזה יעשה לו. דווקא מגופו משלם ולא משלם מן העלייה. אז גם כשהוא נוגח עבד, למה הייתי חושב שיגבו מהבעלים דמי עבד? הרי השור עצמו הולך לסקינה, אז אין מאיפה לגבות. אלא אמרו והיא הי צירסק, כדעתך מינו, אילו מחמירני בעבד יותר מבן חורין. איפה מחמירה? שבן חורין, אם הוא יפה סלע, אז הוא נותן כופר סלע. שלושים נותן שלושים, ועבד יפה סלע נותן שלושים. אז אולי משתלם נמד מעבד מן העלייה. כיוון שהחמירו בעבד, אז אולי למרות שהשור הזה במיטה. סוקלים אותו, אבל את דמי העבד האדון יצטרך לשלם. כתב הרחמון, אוהל השור נקי, איתה נקווסי דרובה. בא השור נקי רבי עקיבא, אומר נקי מדמי עבד, ועל עוד דינו. הואיל וחייב בעבד וחייב בבן חורין. מה כשחייב בבן חורין חילקת בו בין תם למועד. אף כשחייב בעבד נחלק בו בין תם למועד. ונגיד שבתם פטום, ועוד קל וחומר. ומה הבן חורין שנותן כל שוויו חילקת בו בין תם למועד, עבד שאינו נותן אלא שלושים נודי שנחלוק בו בין תם למועד? עונה אברייתא שהיה אפשר לחשוב לא, מחמירה אני בעבד יותר מבן חורין שבן חורין יפה סלע נותן סלע שלושים נותן שלושים ועבד אפילו אם העבד יפה סלע נותן הבעל בית שלו שלושים אז יכול יהיה חייב בדמי עבד גם שור תם תמוד לומר בעל השור נקי שבשור תם הבעל בית נקי מדמי אבן. אז תוספת מביא פירוש נקי משלושים של אבן, אבל הוא כן משלם את התשלום, את ערכו, הוא כן משלם. ויש מפרשים, אפילו דמים לא משלם וכל שכן קנס. ככה תוספת מביא שתי פירושים. עד כאן דף מ"ב.